שמועות. אני רוצה להבין. בימים האחרונים ישראל פעלה בעוצמה בלבנון, חיסלה מחבלים, כולל ברכס הליטר. אני לא יכול לפרט את זה, אנחנו בתוך פעילות חשובה מאוד. אנחנו עובדים בשום שכל, בתבונה, גם בנחישות וגם בתבונה, עם צבא ההגנה לישראל, ומחסלים איומים. זה חשוב. באשר לרצועת עזה, קודם כל אני רוצה להעביר את הדבר העיקרי. כל עוד אני ראש ממשלה, לא תקום מדינה פלסטינית. לא בעזה ולא ביו"ש. לא פתחסטן ולא חמאסטן. ובאשר לדברים ספציפיים שעולים בחדשות לאחרונה, אני רוצה לדייק כאן. ישראל שוללת את מסמך 15 הנקודות. שמעתי שאומרים, לא אמרתם. אמרנו, אבל הנה אני אומר עוד פעם. ישראל שוללת את מסמך 15 הנקודות. צה"ל לא יבצע נסיגה כלשהי עד פירוק החמאס מנשקו.